לומד למבחן, נכון? כן, בטח. אוף, איך אני אזכור את כל מה שקרה בשושן הבירה? ומה זה החשדר פנים בכלל? צריך להיות שם בשביל לדעת את כל הדברים האלה. סליחה, אדוני? כן. מה קורה פה? איפה אני? מה, אתה לא יודע שהיה חורבן? כל הגולים כבר בדרך החוצה, קדימה! וואו, גלות בבל, אה? כן, בבל, איפה שהעיראקים, קובה, באמיה, בקלאווה. יאללה, בוא. מי אתה? אני בוריס הנביא. בוריס הנביא? אני לא מכיר אותך מהתנ"ך. שמע, חמוד, לא כל הנביאים נכנסו לתנ"ך. תאמין לי, הכל פוליטיקות. הנבואה שלך לא חשובה, אומרים לי. אני היחיד שאמרתי שביום שלישי ייגמרו השמרים היבשים בחנות של רמי הלוי. וכולם יום לפני זה, ביום שני, הלכו וקנו. ובזכות מי? בזכותי. והעיקר אומרים, הנבואה שלך לא חשובה, אתה לא מספיק חשוב בשביל להיכנס לתנ"ך. תגיד, מה זה הדבר הזה על הבגד שלך? זה? זה אופנוע, אתה יודע, מגיעים איתו ממקום למקום. יפה. מה זה, החלאה של סוס ו... מה? לא חשוב, עזוב. איזה סטארט-אפ. טוב, יאללה, בוא. טוב, תשמע, אני חייב לעזוב אותך, זה ממש נחמד לפגוש אותך. תרביד לך איזה חמור או משהו לתת לי? בשמחה הייתי נותן לך את החמור שלי, אבל בדיוק הבוקר התנבאתי שבעוד 2500 שנה הולך להיות איזשהו מאכל, כיף. אני חייב להפיץ את הבשורה, אני מצטער. וחוץ מזה, יש לך את הסוספנוע הזה שלך, נראה לי... להתראות, בהצלחה. טוב, תודה. הודו והכוש, זה בטח לשם. הלו, יסמין, מה קורה? אני בדרך לפרץ, עוצרת לכם לארוחת צהריים, סבבה? יונתן, נראה לי שהתבלבלת קצת. פרס זה בצד השני של העולם בערך. Mate, wait a second, slow down. Before you go, אחי, אנחנו רוצים לברך אותך. תכף, יש לך בר מצווה, לא? יונתן היקר, גדלת להיות גבר צעיר, חכם ויפה תואר. בר המצווה מסמל את שלב ההתבגרות וקבלת האחריות. ואנחנו רוצים לברך אותך ששלב חדש זה בחייך יהיה מלא בהצלחה, שמחה ובריאות. באהבה, יסמין ומרק. עכשיו תקשיב, תרשום בווייז ארמון המלך אחשוורוש פרס. שיהיה בהצלחה. וואו, אסתר המלכה. מה קרה, אחותי? מדוע נפלו פנייך? מה, לא שמעת? לא ידעת? היום מתגנים במטבח לאיבות. התבלבלתי, זה לא החג הזה. מה, לא שמעת את הגזירה של המן הרשע? בטח ששמעתי, תקשיב אתה. רגע, מי אתה בכלל? ומה זה הבגדים המוזרים האלה? אני מסיפור אחר. קיצר, זה מה שתעשי. תלכי למלך אחשוורוש ותזמיני אותו ואת המן למשתה. נראה לי שזה יעזור. אבל זה ממש חסר תקווה. אני מיואשת. הוא מקשיב רק לאמן.
אני אספר לך סיפור. לפני שנולדתי, הרופאים לא נתנו לי סיכוי לחיות. ואמרו להורים שלי שאני לא אחיה. אבל ההורים שלי לא התייאשו ונלחמו בשביל לשנות את זה. ובאמת, אחרי תקופה לא קלה, חודשים בהם הייתי הפגייה. והרבה לילות ללא שינה. לא שלי, כן, ישנתי כמו תינוק. הכל הסתדר, והנה אני פה, את מבינה? מה? כן? לא שמעתי. טוב, הבנתי, להזמין אותו למשתה. בקיצור, אין ייאוש בעולם כלל. ואל תדאגי, הכל יהיה בסדר. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר, ניתן בראש. אבל, דווקא חמודים. מרדכי, אבל יש פה משהו שיעניין אותך. אני יודע שהכל יהיה סבבה, ניתן את הלב והנשמה, נביא את הסוואגה, לא נוותר, רק נרים את הראש למעלה. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר, ניתן בראש בעזרת השם בלי נדר. אני יודע שהכל יהיה סבבה, ניתן את הלב והנשמה, נביא את הסוואגה, לא נוותר, רק נרים את הראש למעלה. אני יודע שהכל יהיה בסדר, לא משנה מה כולם מדברים בסתר, ניתן בראש בעזרת השם בלי נדר. אני יודע שהכל... ועכשיו לפור, כולם להוציא את הכרטיסי הגרלה. גם אתה, אדוני, תעזוב את המזלג, תיקח את הכרטיס. יופי.